הבדיקות חוזרות בכתף זיופין יותר לאנשים צעירים וספורטאים. בפריקה ראשונה מומלץ בדרך כלל טיפול בפיזיותרפיה לחיזוק שרירי חגורת הכתפיים. פריקה חוזרת דורשת בדרך כלל טיפול ניתוחי. קרע שנגרם כתוצאה מפריקה בלברום למעשה שייך למעטפת המפרק, והקרעים האלה לא מתאחים לבד. ולזיהוי הקרעים עוזרת מאוד בדיקת MRI עם חומר ניווט. יש כמה שיטות ניתוחיות. אנחנו משתמשים בדרך כלל בשיטה ארתרוסקופית בעזרת העוגנים ליציבות רקמות רכות במעטפת המפרק. במקרים מורכבים יותר משתמשים בשיטות אחרות, כמו לטרז'ט אופריישן. לטרז'ט אופריישן עושים בדרך כלל באופן פתוח, אבל בתקופה האחרונה ניתן להשתמש גם בשיטה ארתרוסקופית עם אחידת העצם למכתש בעזרת הברגים או כפתורים מיוחדים עם חוטים. הניתוחים ארתרוסקופיים מוצלחים. מטרה של ניתוח, להחזיר מטופל לפעולות מלאות, זה בדרך כלל לוקח חצי שנה. קשה להגיד האם ניתן למנוע פריקות חוזרות, מכיוון שאפילו בפריקה ראשונה נגרם נזק ברצועות במעטפת המפרק, ברצועות מסביב הכתף. כל פריקה גורמת לנזק נוסף ונוסף במעטפת המפרק. ועם הפריקות חוזרות נגרם נזק לעצם. לאנשים צעירים, אפילו אחרי פריקה ראשונה, מומלץ לבוא להתייצול לאורתופד מנתח כתף, כדי להעריך מצב שלו לעומק ולקבל החלטות מסוימות והמלצה להמשך הטיפול.